Amén. והבאתי לך נוסח של אשכנזים, כי זה מה שאתם מרגיעים. יופי. עכשיו. יד ימין. אתם יכולים להציע מה הייתם? יד ימין על העיניים. יד ימין על העיניים? כן. זה משקפיים. אומר אחרי, שמע ישראל, רגע, אני צריך לקרוא, אני אגיד לך, תגיד אחריו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, נשיקה, ברוך שם, כבוד מלכותו, ואהבת, ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל גופך, בכל מלכותך, ובכל מעודך, והאם בעזרת השם, אמן, אמן. עד גם 20 כ-20. בעזרת השם. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא שלך ביום. ואריכות ימים, אמן, אמן, אמן. שתזכה לימים, ימים, ימים. אמן, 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 אמן.